בוקר טוב. בוקר טוב. שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 12/7/26, אני עם אלוף בדימוס עמוס ירון בביתו שברמת גן. עמוס, לשעבר נספח צה"ל בוושינגטון ומנכ"ל משרד הביטחון, היה במלחמה חניך בבית הספר לפיקוד ומטה בחיל המרינס בארצות הברית. נלחם במלחמה בחזית הדרום עם חטיבת הצנחנים. עמוס, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. נולדתי ב-1940 להורים שעלו בשנות ה-20 לארץ בנפרד, ומצאו אחד את השני בשנות ה-30 בארץ, התחתנו ונולדה אחותי שהיא מבוגרת ממני ב3 שנים, ולאחר מכן אני באתי לעולם. גדלתי בעיר שבתקופה היא הייתה משהו שקשה לתאר היום מבחינת האווירה, מבחינת העניין. עיר שנקראת חולון, שהיום היא עיר גדולה מאוד, אבל בתקופתי חולון זה היה השם הכולל. אבל אני גרתי בשכונה שנקראת קריית עבודה, שכונה של בתים בודדים שנבנו עבור פועלים, ואני זוכר את ילדותי הראשונה ככיף אחד גדול. הדברים שלמעשה התחלתי ואני זוכר אותם היום שאני יכול לספר עליהם, זה למעשה מהתקופה של מלחמת השחרור. אני הרי נולדתי בפברואר 1940, מלחמת השחרור והכרזת המדינה 1948. למעשה ה7-8 שנים הראשונות, ילד שהדבר הרציני שאני חווה בו זה מלחמת השחרור, שאבא שלי היה חייל בהגנה, ובלילות היה הולך לעמדות שמירה מול, אז זה נקרא תל אריש, היום זה נקרא תל גיבורים. משם הערבים מהקצה של יפו למעשה היו צולפים לעבר הבתים שלנו בחולון. אולי הדבר שאני הכי זוכר שקרוב למלחמה מתקופת הילדות, זה היה שמאותו רגע שאבא שלי הלך, היה לי מאוד, וזה היה לפנות ערב והיה חוזר לפנות בוקר. והמתח שהייתי בו, רק להמתין ולראות שבבוקר הוא חוזר ושום דבר לא קרה. זה מין מתח כזה שאני נזכר בו היום, זה עושה לי איזושהי צמרמורת. למה אני מספר את זה? כי אני מתאר לי מה עובר היום ילד שאבא שלו במלחמה עם כל כך הרבה נפגעים, איך הוא בכלל ישן בלילה ומי בכלל חושב עליו. וגם הפוליטיקאים וגם המפקדים שהולכים ונמצאים בעול כורחם במלחמות, צריכים גם לחשוב על העניין הזה. ומלחמה זה אמצעי אחרון בסופו של דבר לממש גם מדיניות וגם מה שנקרא בלועזית survival, כלומר גם לממש חיים באותו מקום שהם חיים. ובמאמר מוסגר, התקופה הזאת שאני אומנם לא משרת היום בצבא, אבל אם אני צריך להסתכל על תקופות אחרות שיש בהן איזשהו דמיון, אני אומר תקופה קשה מאוד, ואני ממש מעריץ מצד אחד את כל הלוחמים, מצד שני את המשפחות והילדים שחווים את המצב הקשה הזה.
ולמעשה מלחמת השחרור הסתיימה. רגע, לפני שאנחנו במלחמת השחרור, מה אבא ואמא עשו? אבא שלי היה פועל בניין שהלך והתפתח, ובסופו של דבר הפך לקבלן קטן, לקח על עצמו עבודות, וככה התפרנסנו. ואני מוכרח להודות שהתפרנסנו בכבוד. אמא שלי גם, שרצתה לתת לילדים שלה את כל מה שאפשר, בעצמה הלכה לעבוד כעקרת בית, על מנת שהבן שלה, שזה אני, ילך ללמוד בקונסרבטוריון לפסנתר שהיה בחולון, ואכן כך עשיתי, ובצעירותי למדתי בקונסרבטוריון שור בחולון. עד היום אני מדי פעם לנינים שלי ולנכדים שלי אני מראה את יכולתי הדלה בנגינה בפסנתר. אבל השורה התחתונה שהחיים היו חיים נפלאים לאחר מלחמת השחרור. אוכלוסייה קטנה, ללא קנאה בין אנשים, הכל היה פתוח, לא חששו משום כניסה של גנב כזה או אחר. כולם הכירו את כולם, לטוב ולרע. אני זוכר אולי אחד השכנים שלנו היה משתמט. היום זה מושג שלא קיים בכלל בלקסיקון. אפילו היה שיר משתמטים תמיד אנחנו. אולי זה תמחוק, אולי זה לא נכון הקטע הזה ששרתי. טוב, לגבי המנגנה הזאת והמשתמטים, אני לא זוכר אם זה באמת היה בדיוק ככה, אבל הדבר הכי נכון היה שהיו משתמטים, הם לא היו רבים, אבל במקרה בשכונה שלי היה משתמט אחד, זכרנו אותו לא לטובה. ואם אני מספר לך את הסיפור הזה היום, אז תראה כמה ההשתמטות היא הייתה אירוע מאוד מאוד משמעותי בתקופה ההיא. כלומר, גדלתי באוכלוסייה ציונית, שמה שחשוב לה היה זה גם המדינה וגם המשפחה. ויש לי רק דברים טובים להגיד על כל ילדותי ונערותי. למעשה בהמשך שקצת גדלתי, הצטרפתי לתנועת נוער, הייתי בנוער העובד, והפעילות הייתה פעילות כמעט יומיומית, בקבוצות עם מדריך כזה או אחר, ולמעשה מה שדחף אותנו באותה תקופה זה חיי חברה מאוד מגוונים, חיי חברה שבסופו של דבר רוצים רק לקדם גם את האוכלוסייה המקומית וגם את המדינה, ושום דבר אחר לא אכפת להם חוץ מאשר קידום וקליטת העלייה וסיוע לקיבוצים. אני זוכר היינו כל שנה בחופש הגדול יוצאים למה שנקרא אז מחנות עבודה, ואני זוכר את מחנה העבודה שלי בקריית ענבים. ישבנו שם חודש בקיבוץ, ואני עבדתי בפלחה, ישבתי על טרקטור D2, ואחרי שלמדתי את המקצוע, אז חרשתי במשך שבועות את שדות הפלחה של קיבוץ קריית ענבים. ולמעשה המחזור הזה היה חוזר על עצמו כל שנה. איזה פעילות ספורטיבית עשית? מה אהבת לשחק? וברור שבאותה מסגרת של תנועות הנוער בצד,
היה גם העיסוק בספורט, והיה לו חלק מרכזי בחיים של אותה תקופה, ואני הלכתי לכיוון הכדורסל ושיחקתי הרבה מאוד כדורסל, ולמעשה בתקופה ההיא של שנות ה-40-50 הכדורסל התחיל לתפוס מקום בספורט הישראלי. ומדוע? אז בשנות ה-50 הייתה עלייה גדולה של יהודי מצרים, וקבוצה שלמה של שחקני כדורסל יהודים, אני זוכר שמות, עמנואל, פרדי חפץ, פרדי כהן, כדורסלנים ששיחקו במועדונים יהודיים במצרים, הגיעו לכאן, הצטרפו להפועל חולון והעלו את רמת הכדורסל בסדר גודל לרמה גבוהה שאת התוצאות שלה ראינו במשך כל השנים וכולל היום. אז הכדורסל מעבר לבית ספר מאוד מאוד העסיק אותי, ומה אני אגיד לך, החיים היו נפלאים, נפלאים. אם אני צריך להסתכל אחורה, אי אפשר להשוות את הנוער שחי היום למה שאנחנו חיינו אז. זה תקופה אחרת, זה השפעות אחרות, זה טכנולוגיה אחרת, זה מערכת יחסים בין אישית אחרת. מי בכלל חלם והאמין שיום אחד התקשורת בין אנשים תהיה יותר באמצעות כלים טכניים מאשר בפנים מול פנים ושיחות נפש. אבל אני לא בא ומשווה את העניין מההיבט הזה שהיום פחות טוב ובתקופה שלי היה יותר טוב, ללא שום קשר. היו לי חיים נהדרים, כל תקופת ילדותי ונערותי. אני לא יכול לבוא בטענה אחת אישית או קבוצתית שיכולה להעיב בצורה כזו או אחרת על חיי. והצטרפתי במסגרת תנועת הנוער העובד, הייתי חבר גרעין, ובגיוס יצאתי לנחל. לפני כמה זמן, הרי הפגישה שלנו היא נולדה כתוצאה מזה שבמקרה שמעתי ראיון שלך עם מנחם קמינסקי, מנחם עינן, ואני ומנחם התגייסנו באותה תקופה לנחל, וגם הלכנו ביחד לקורס מ"כים, וגם היינו ביחד בקורס קצינים, וגם היינו ביחד אלופים, והיינו ביחד תחת אותו רס"ר שקראו לו גנץ. בקיצור, אנחנו הולכים יחד מגיל העשרה. ומנחם הוא איש נהדר, כפי ששמעתם אותו ברעיון. אבל המסלול שלי הלך לכיוון של ממקף בנחל, מיד הלכתי לקורס קצינים, לאחר מכן הייתי מדריך בבה"ד 1, ומשם הגעתי לגדוד 50, שאז זה היה גדוד הנחל המוצנח, והוא היה גדוד במסגרת חטיבה 35, חטיבת הצנחנים. עד שהגעתי לשם הייתי צריך לעבור טירונות, קורס מ"כים, קורס קצינים. אלה היו תקופות לא קלות. הדרישות היו גבוהות מאוד והיינו צריכים לעמוד בהם, ולא כולם עמדו, חלק עמדו ונשארו, חלק פרשו בדרך, כל אחד מסיבותיו הוא. אני יכול לזכור בתקופה של קורס המ"כים את הרב סמל הפלוגתי שלנו, ששמרתי איתו קשר עוד שהייתי
כל השירות וגם שהייתי אלוף. הוא היה אישיות יוצא דופן, קראו לו גנץ, והוא היה בקורס מ"כים, הוא היה רס"פ שלנו, רב סמל פלוגתי, ואחר כך הוא נהפך לרס"ר. אני זוכר שהספדתי אותו במותו, והוא ליווה אותי, הוא היה איש מדהים עד מותו. הוא גם מאוד אהב את מנחם עינן, ועוד כמה אנשים שהיו יחד איתנו. איפה היה הקורס? הקורס הטירונות הייתה במחנה 80 בפרדס חנה. לפני כמה ימים עברתי שם עם האוטו ואמרתי לאלה שישבו איתי, אתם רואים פה התחלתי את הצבא. עברתי שם בפרדס חנה ליד מחנה 80. וקורס המ"כים היה במחנה בריטי ישן שנקרא בית דרס, בקצה המערבי של באר טוביה. זה היה מחנה בריטי ישן שהייתה לידו מסלול, ולמעשה הוא גם היה שדה תעופה לידו. זה מחנה שלא קיים היום. הוא למעשה, מי שמכיר את האזור, זה על יד גבעה 69 הזכורה ממלחמת השחרור. והתקדמתי, הלכתי לקורסנים, הייתי מדריך בבה"ד 1, הגעתי לגדוד 50, הייתי קצת מ"מ, מיד הייתי סמ"פ ומפקד פלוגה. ואני מדבר איתך על הזמן שבין מבצע קדש לבין מלחמת ששת הימים. בסך הכל נושאי הביטחון בתקופה הזאת לא היו בעייתיים. זה לא היה מצב שכל יום שני וחמישי היה אירוע חבלני כזה או אחר. מה שכן היו אירועים, היו פעולות תגמול, אבל לא בקצבים כפי שחווינו אותם בשנים האחרונות. אני למעשה, התקופה הזאת של גדוד 50 שעברתי לשם מבה"ד 1, הייתי מ"מ קצת ואחר כך סמ"פ ומפקד פלוגה בגדוד 50. למעשה זה התחלה, הייתי אומר, של הקריירה הצבאית שלי, והפיקוד בצבא ומערכת היחסים, אני מדבר איתך על תקופה של לפני מלחמת ששת הימים, ובאמת האווירה הייתה יוצאת מהכלל. נכון הוא שלא כל מי שרצינו שיחתום קבע באמת חתם, אבל עדיין נשארו אנשים מצוינים במסגרת שירות הקבע, ולמעשה סיימתי תפקידי כמפקד פלוגה. אני זוכר שבתקופה ההיא היה מאוד קשה להשאיר אנשים בקבע. כאמור, אני מדבר איתך על שנת 65-6, והצבא לא היה סדר העדיפות הראשון של הנוער באותה תקופה, ובצה"ל חיפשו כל מיני דרכים איך לשכנע קצינים צעירים לחתום קבע, ואחת הדרכים הייתה שארגנו משלחות של קצינים לביקור בצרפת. כאמור, אני מדבר איתך לפני ששת הימים, מערכת היחסים הצרפתים הייתה על הגובה, ואני זוכר את עצמי יחד עם עוד קבוצת חברים קצינים מהגדוד, מבלים שבועיים בצרפת. זו פעם ראשונה שלמעשה הייתי בחוץ לארץ. טוב, לפני זה הייתי כמה פעמים מעבר לגבול, אבל זה לא היה נחשב חוץ לארץ. הרבה פעמים בלבנון, עדיין לפני ששת הימים היינו מבצעים כל מיני סיורים
גם באזור לבנון וגם בגבול מצרים בסיני, והיו אלה יותר סיורים להרמת המורל מאשר צורך מבצעי כזה או אחר. אבל בכל זאת כולם רצו להשתתף בזה, כולם רצו להוביל, והתמזל מזלי והייתי בכמה מקומות גם בתקופה ההיא. אני מדבר איתך לפני מלחמת ששת הימים. סיימתי להיות מ"פ, שובצתי להיות קמב"ץ בחטיבה, והמח"ט באותה תקופה היה רפול, ואני הייתי קצין מבצעים של החטיבה, עסקתי בכל מה שקשור לתיאום האימונים. כמות המבצעים הייתה זעומה מאוד באותה תקופה. כפי שאמרתי, המבצעים היחידים היו אולי המעבר גבול כזה או אחר, אבל בסך הכל הביטחון באותה תקופה היה בסך הכל הגבולות היו שקטים, פרט לפה ושם מהומות מול הסורים, אבל אלה לא מצבים שאנחנו מכירים היום. בשלב מסוים שאני חושב בערך שנה אחרי שביצעתי את תפקיד הקמב"ץ, רפול אמר, בוא אני אשלח אותך לקורס קומנדו בריינג'רס בארצות הברית. אמרתי בבקשה. ואני כבר באותה תקופה נשוי לאילנה אשתי, שהתחתנו עוד מוקדם יותר כשהייתי בבה"ד 1. בתקופה שלנו התחתנו מאוד מוקדם לעומת מה שאנחנו חווים היום. אני התחתנתי, אני חושב, בגיל, אם אני זוכר נכון, בגיל 21, רפול כאמור הציע לי ללכת לקורס קומנדו, לא יכולתי לסרב, לנסוע לאמריקה, מצאתי את עצמי בקורס קומנדו בפורט בנינג בארצות הברית, ושם קראו אותי שזה דבר לא יאומן. אני לא חושב שבצה"ל אי פעם יהיה או אי פעם היה קורס עם קושי כזה כפי שאני עברתי בריינג'רס, אבל עברתי אותו בהצלחה. גם לאחר מכן היה קורס נוסף שנקרא Pathfinders. זה קורס שאתה לומד בו לצנוח במקומות בעייתיים ולנווט לנקודות מסוימות את הכוח שאותו אתה צריך להוביל. הצניחות היו באזורים די מסוכנים, אבל לפחות עברתי את העניין הזה בשלום. כשאתה אומר קורס קשה, הכוונה היא מבחינה פיזית? כן, קורס הריינג'רס, הקושי היה לא מנטלי, או גם מנטלי כתוצאה מפיזי קשה ברמה גבוהה מאוד, ומה שהחזיק אותי שם בקושי זה רק הדגל, לא לעשות ביזיון ולהפסיק. היו יחד איתי הרבה מאוד קצינים זרים שבאמצע הקורס הרימו ידיים והלכו. אני לא יכולתי להרשות לעצמי את זה, לא אישית ולא ממלכתית, אבל עמדתי בעניין, עמדתי גם יפה מאוד, הייתי בין החניכים הכי טובים שהיו שם בקורס. מתי החלטת שאתה בעצם הולך על קריירה צבאית? לא היה שום שלב כזה שאמרתי, הנה, אני שהייתי סגן או סרן, אני רוצה להיות סגן אלוף, אני רוצה להיות אלוף משנה. לא. היו הרבה פעמים שרציתי להשתחרר, אשתי רצתה שאני אשתחרר, גררתי את עצמי משנה לשנה. עד שלמעשה שהגעתי לדרגת רב סרן, סגן אלוף, כבר הבנתי שאני, כל עוד שרוצים אותי, אז אני פה. ואכן כך היה. והייתי אחר כך מדריך בכיר, מדריך מחלקתי בבה"ד 1. בה"ד 1 אז שכן עוד בסירקין,
ובסך הכל זאת הייתה עבודה בלתי רגילה לחנך צוערים, ומאוד מאוד נהניתי בתקופה ההיא. למעשה אנחנו נושקים עכשיו ל-67 למלחמת ששת הימים. כשסיימתי בבה"ד 1, הוחלט להקים חטיבת צנחנים מילואים חדשה, שנקראת חטיבה 55, שמפקד החטיבה היה מוטה גור, סגנו היה מוישה סטמפל, ואז הוצע לי להיות קצין האג"ם של החטיבה ולהקים את החטיבה הזאת. טוב, אכן התחלתי את תפקידי כקצין האג"ם, הקמנו את החטיבה, ביצענו אימוני הקמה באזור ערד, ואנחנו מוצאים את עצמנו עם החטיבה בסך הכל די מוכנה ביוני 67. ופה יש לי בחיים פרק מאוד מאוד משמעותי. הפרק הוא פעילות חטיבה 55 בירושלים, שאני קצין האג"ם שלה, והמשימות היו קשות מעל ומעבר. אבל אני אתאר בכמה משפטים מה היה מצבנו. כאמור, המלחמה החלה, ואנחנו, חטיבת הצנחנים, היינו מתוכננים לצנוח באזור אל-עריש. בהנחה שהכוחות שפורצים מקו הגבול לכיוון אל-עריש התקשו, ואנחנו דרך זה שנתפוס שטחים יותר קרוב לכיוון התעלה, יסייע לכוחות הקדמיים בפריצה. אבל המצב השתנה מיד לאחר היום הראשון, הכוחות צה"ל פרצו, לא הייתה שום בעיה, אבל לעומת זה הירדנים פתחו במלחמה, ואנחנו קיבלנו פקודה להוריד את המצנחים, היינו כבר עם מצנחים, ולעלות גדוד אחרי גדוד לירושלים, כי הירדנים פתחו באש, ואנחנו היינו חטיבה שהייתה פנויה כי בסיני לא היה צורך בה, ועלינו לירושלים. ופה למעשה הייתה פעם ראשונה שחוויתי מה זה הכנה מיידית למלחמה ומה זה מלחמה. יש הרבה סיפורים על ששת הימים ומבחינתי על המלחמה בירושלים. אולי אפשר היה לעשות אחרת, אולי זה. אני לא נמצא בסיפורים האלה. אני חושב שכל מה שעשינו שם, פחות או יותר עם שינויים קלים, אולי אפשר היה לעשות אחרת. עלינו לירושלים כשהפקודה הייתה לשחרר את ירושלים, להשתלט על הקו העירוני, להתחבר להר הצופים, להיכנס לעיר העתיקה, להגיע לכותל המערבי ובזה לסיים את המלחמה באזור ירושלים. אנחנו הגענו לשם באותו יום בערב, ב5 ליוני בערב, ותוך כדי ההגעה הספקנו קצת להתכונן, והשאלה הראשונה שעמדה בפנינו בצורה רצינית הייתה האם לתקוף בלילה או לחכות ליום. כי ביום האפשרות לקבל סיוע מחיל האוויר נתנה יתרון מסוים בהתקפה. אבל במחשבה שנייה, גם בהתייעצות עם כולם, כל המג"דים,
הבנו שהדבר היותר נכון זה לתקוף בלילה, מכיוון שהירדנים שלטו באש בצורה בלתי רגילה על כל האזור הקו העירוני. כלומר, אם היית צריך להתקדם מהשכונות הירושלמיות, לעבור את הקו העירוני ולהגיע לעמדות הירדניות, היה שטח הפקר כזה של 100, 150, 200 מטר, שהיית צריך לעבור אותו באיזה שטח חשוף, וחשוף בפני העמדות של הירדנים. והגענו למסקנה שיותר נכון לעשות זה בלילה ולא ביום. על זה היו ויכוחים רבים, עד היום אנחנו מתווכחים על זה. אבל אני חושב שמה שעשינו זה היה נכון. חיל האוויר, הסיוע שלו ביום, ב-67, היעילות שלו, זה לא כמו של חיל האוויר היום. היום חיל האוויר עם פצצה פוגע במטרת נקודה, אבל זה לא מה שהיה אז, ובשביל להשתמש בחיל האוויר בתקופה ההיא, היית צריך להיות בטווחי ביטחון רחוקים מאוד, שבשלב הזה שאתה מוציא אותו מהפעולה אתה חייב לעבור שטחים פתוחים גדולים במשך זמן, ואותם שטחים הם נשלטים על ידי האויב. כאמור היינו צריכים להתחבר להר הצופים, כי בהר הצופים היה כוח צה"לי שכתוצאה מהסכמי שביתת הנשק ב-48, ההסכם היה שכוח משטרתי, לא צה"לי, יהיה בהר הצופים. בסדר, היו קרבות קשים באותו לילה, אבל עם בוקר הבנו שהצורך בתגבור הר הצופים הוא לא קריטי, אין שם איזשהו כוח רציני שמאיים עליהם, והלכנו לכיוון שייח' ג'ראח, לכיוון מוזיאון רוקפלר, במגמה בסופו של דבר גם להגיע לעיר העתיקה. אתה אישית, איפה נמצא? אני קצין האג"ם של החטיבה, יחד עם החפ"ק של מוטה, בזחל"ם, מיד אחרי הכוח הראשון או השני בכניסה. אני זוכר, הגענו למוזיאון רוקפלר בסביבות השעה 11-12 בצהריים. למעשה המיקום שלנו באזור רוקפלר כבר למעשה נטרל את כל אזור ירושלים המזרחית, עדיין לא העיר העתיקה, אבל את כל אזור בית ספר לשוטרים, גבעת תחמושת, הר הצופים היה בידינו בלי שום איום. הרי באותו לילה חטיבת טנקים ירדנית הושמדה על ידי חיל האוויר, ואנחנו מצאנו את עצמנו באותו לילה במוזיאון רוקפלר, וממתינים להמשך כיבוש העיר העתיקה. ופה התכנון היה שבשלב ראשון, לפני שניכנס לעיר העתיקה, נשתלט על הר הזיתים. כאמור, הר הזיתים נמצא מזרחית לעיר העתיקה, אבל שולט עליה. וזה היה התכנון. בלילה הניסיון הזה לא עלה, כי הייתה איזושהי טעות של הכוח שהלך ראשון, ונתקע שם באזור הגשר, היה צריך לחלץ אותו, ולמעשה הפעולה הזאת של השתלטות על הר הזיתים נגררה מהלילה ליום. ביום כבר הצבא הירדני לא היה שם, כך שהפעולה הזאת של השתלטות על הר הזיתים הייתה פעולה ללא התנגדות בכלל. ומשם כאמור ראינו כבר לרגלנו את מי שעומד שם רואה את העיר העתיקה כאילו היא על כף ידו. טוב, תכננו את התכנון איך להיכנס לעיר העתיקה, ובסביבות שעה 9-10 קיבלנו את האישור,
וירדנו, נכנסנו לתוך העיר העתיקה. למעשה אני לא יכול להגיד שהיה שם איזשהו קרב הירואי או משהו, הירדנים כבר נסוגו, נשארו פה ושם כל מיני ברחנים. אנחנו נכנסנו, ויחד איתנו גם מכיוון מערב ודרום נכנסו גם לוחמי חטיבה 16. טוב, עד היום יש ויכוח מי נכנס, חטיבה 16, חטיבת הצנחנים, כולנו נכנסנו. אני לא מתווכח על העניין הזה. כל אחד מגיע לו הכבוד שלו. ומי ששחרר את ירושלים זה לא רק חטיבה 55, אלא עוד כוחות שהיו, כמו חטיבה 16, ועוד כוחות אחרים שהסתובבו, חטיבה 10, חטיבה של אורי בן ארי שהגיע מצפון. כבוד לכולם. אין לי בעניין הזה שום בעיה של רק אנחנו ולא אף אחד אחר. אתה מרגיש באותו רגע את גודל המעמד כשאתם... מרגיש ולא מרגיש. מה זאת אומרת? כי יש עליי בעיות אחרות, לתאם את הכוחות ולפנות נפגעים אבל מצד שני, שאני רואה את הרב גורן בא וצועק וצורח וזה ופה, ואני מגיע לאזור הכותל המערבי, זה לא כמו שהיום, סתם איזה שביל צר שבתים מגיעים 10 מטר, 5 מטר מהכותל. היום אתה רואה את הכל משטח, זה הכל היה בנוי. אז יש התרגשות מסוימת, אבל גם נכנסנו למסגד עומר ורצינו, מה זה רצינו? העלינו דגל למעלה ואחרי שעה קיבלנו פקודה להוריד אותו. עשינו כמה שטויות שם, ולמעשה סיימנו את חלקנו בירושלים. ברור לכבוש את ירושלים זה לא לכבוש איזה דיונה באזור רפיח. וכשאתה נמצא בירושלים או שאתה נמצא באזור רפיח באיזה מקום, זה סיפור אחר לגמרי. אז יצא לנו לחיות עם הכבוד הזה למעשה עד היום. חטיבה 55, חטיבת משחררי ירושלים. אבל גם עוד חטיבות שחררו את ירושלים, אין לי שום בעיה עם חלוקת הכבוד. למעשה מלחמת ששת הימים הסתיימה, וכאמור אני בחטיבת מילואים, אבל אני איש קבע, ומיד ביקשו שאני אעבור להיות קצין אג"ם של החטיבה הסדירה, של חטיבה 35. אז באוגוסט 67 אני התמניתי לקצין אג"ם של חטיבה 35. המח"ט היה באותה תקופה דני מת, ואני שימשתי במשך שנה ומשהו קצין אג"ם של החטיבה. באותה תקופה למעשה חזרנו לעצמנו אחרי המלחמה, אחרי ההוהה, אחרי כל הניצחונות, חזרה לעשות סדר, להתאמן כמו שצריך, וזה מה שעשינו בתקופה הזאת של 68-9. באותה תקופה שהייתי קצין אג"ם בחטיבה 35, למעשה הפעילות הביטחונית שצה"ל הוא התמקד בה זה היה ההתעוררות הפלסטינאית עם כניסה של מחבלים בעיקר דרך ירדן, וזאת למעשה הייתה הפעילות הכי רצינית באותה תקופה, 67-68, ארץ המרדפים. ושם ביצענו הרבה מאוד תעסוקות לאורך קו הירדן, הרבה מאוד מרדפים עם הצלחות, גם עם אבדות. אני זוכר מרדף שאריק רגב וגדי מנלה נהרגו,
מרדף שיוסי קפלן נהרג, עוד שורה שלמה של מרדפים, חנן סמסון, סטמפל, דורון גחמן, אנשים נהדרים שהיו איתי במשך השירות, מצאו את מותם בקרבות פנים אל פנים מול המחבלים בבקעת הירדן. היה גם מבצע גדול שהייתי קצין אג"ם וביצענו אותו, זה היה כיבוש קראמה. קראמה זה עיירה ששכנה בצד המזרחי של הירדן, והייתה למעשה שימשה כאיזה מעין ריכוז כוח או מחנה של המחבלים, והוחלט לבצע פשיטה על העיירה הזאת, ואכן אני הייתי בזחל"ם יחד עם המח"ט דני מט, ואני לא יכול להגיד שהיו שם איזה קרבות אירועים, פרט לתקלות שהיו קצת במסגרת חיל השריון, במסגרת חטיבת השריון. היה קרב, לא בדיוק קרב, אבל ירי רציני על כוחות של אמנון ליפקין חברי, שהוא בא עם שריוניות AML מכיוון דמיה, כלומר מכיוון צפון, והירדנים זיהו אותו ופגעו בו. אבל בסך הכל המבצע הזה החל ומסתיים אחרי 24 שעות. בכל זאת, אחרי המלחמה זה למעשה היה המבצע הראשון שצה"ל ביצע. אני לא יכול להגיד שזאת הייתה הצלחה פנומנלית, אבל עשינו את מה שנדרש היה לבצע. עכשיו אנחנו למעשה מגיעים לכל אותה תקופה של בין 6 הימים ליום הכיפורים, שמלחמת ההתשה תופסת מקום מרכזי בשנים האלה. אני סיימתי להיות קצין אג"ם והלכתי לפום, בית הספר לפיקוד ומטה. הייתי שם שנה שלמה, סיימתי אותו במקום מאוד מכובד, וזאת גם הייתה מעין שנה של מנוחה. בסדר, לימודים, אבל אין לך לחץ, אין לך חיילים שנמצאים תחתיך, אין לך איזה מפקדים שנמצאים מעליך. אתה בסך הכל תלמיד, ויש בזה את הרוגע שאחד שעבר את מה שעברתי בשנים הקודמות היה זקוק לו, וגם המשפחה בסך הכל לא היה חיים טובים להיות שנה בפום. עם סיום תפקידי בפום כחניך, קיבלתי פיקוד על בסיס האימונים החטיבתי של הצנחנים. מה זה בסיס האימונים החטיבתי של הצנחנים? זה הכשרת חיילי הצנחנים ללוחמים. באים לבסיס, עוברים את הטירונות, עוברים אימון מתקדם, ומשם הולכים לגדודים, ל-890, ל-202. גדוד 50 יש לו מסלול אחר. ולמעשה החלפתי את דמות באמת יוצאת דופן לטובה בשם דוד בן עוזיאל, המכונה טרזן. הוא היה מפקד הב"ח הראשון, אני החלפתי אותו, ואני גם העברתי את בסיס האימונים החטיבתי מערם, שזה שכונה ליד צפון ירושלים, אזור קלנדיה, העברתי אותו לסנור. סנור היה למעשה מחנה ירדני ישן ששיפצנו אותו, והקמנו שם את בסיס האימונים החטיבתי. ודורות רבים של צנחנים עברו את המקום הזה עם כל מיני זיכרונות כאלה ואחרים של מסעות קשים וטרטורים. היה שם הר גבוה עם איזה חיר בלמעלה,
והעונשים שנתנו המפקדים לחיילים, אבל התחלנו למעשה לבסס את האימונים של הלוחמים בצורה מסודרת. המג"דים היו בהתשה, והם לא יכלו לשלוט על פלוגות שהיו מאחור. לכן ריכזו את הפלוגות האלה במסגרת הב"ח, ולמעשה העבירו אותם טירונות ואימון מתקדם, ולאחר התקופה הזאת הם חזרו חזרה לגדודים. התקופה היא תקופה של בין ההתשה ליום כיפור. וזו תקופה של הרבה מאוד מבצעים. ויותר טובים, יותר מוצלחים, פחות מוצלחים. היה מבצע בנגה חמדי במצרים. היו הרבה מבצעים, וכאמור, זאת תקופה של מלחמת ההתשה, ובמלחמת ההתשה יש מצב שהכוחות שיושבים לאורך תעלת סואץ וברמת הגולן הם בביטחון השוטף היומיומי, הפגזות, יריות וכו'. ויש קבוצה שנייה של פעילות שעוסקות בו יחידות מיוחדות, גם הצנחנים, גם גולנים, גם אחרים, בפעולות מיוחדות על מנת לסייע להורדת הלחץ ממלחמת ההתשה. ופה היו פעולות מפעולות שונות. אני אזכיר רק הייתה איזו פעולה בנגה חמדי לאורך הנילוס, ואני אז כאמור מפקד הב"ח, וכל פעם שמגיעה משימה לחטיבה, אז ברור שלוקחים את הצוותים מהגדודים. הב"ח, אתה תמשיך לאמן את הכוחות, וזה די מפריע, אתה לא משתתף. מה זה אני לא משתתף? טוב, תמיד היו מלחמות בינינו, ומדי פעם הצלחתי לנצח, ואם אני זוכר מבצע אחד שאני יכול לדבר עליו, זה כיבוש האיש עדואן. ופה הוטלה על החטיבה המשימה של כיבוש האיש עדואן, שעדואן היה אי במפרץ סואץ, שהיה מוחזק על ידי כוחות מצריים, שלמעשה הייחוד שבו הייתה שם איזה תחנת מקם ששלטה על כניסות של כלי שייט למפרץ סואץ. וישבה שם פלוגת קומנדו מצרית, היה המשימה הייתה להשמיד את הפלוגה הזאת ולהשתלט על האי. וכרגיל מלחמות בחטיבה, מי יבצע, איזה כוח יבצע, ובסופו של דבר הצלחתי לשכנע שהב"ח ירכיב כוח פלוגתי, ואנחנו נהיה למעשה עתודה לשאר הכוחות. ירדנו לשארם א-שייח, משם יצאנו לפעולה, וכאמור תכף בהתחלה הפעולה השתבשה והפעילו אותנו ככוח עתודה, ופה נלחמנו על האי הזה מול כוחות מצריים. אני לא יכול להגיד שזה היה קל, אני ראיתי את המוות בעיניים כמה פעמים תוך כדי הסתערות. היה לידי תמיד אחד שגידלתי אותו כחייל והיה לוחם עז נפש בשם דובדבני, ואני זוכר את ההסתערות, איך אני זורק רימון והוא רואה את המצרי שיוצא מהעמדה ומנסה לכוון את נשקו אליי, והוא מרסס אותו, ולמעשה בכך מציל אותי. והיו פה ושם עוד מספיק אירועים
השתתפתי בו, והלחץ היה די גדול, אני מוכרח לומר, באותה תקופה. אתה יכול לתאר לי קצת יותר את הקרב באיש עדואן? התוכנית הייתה לנחות במסוקים בקצה המערבי של העיר, של האי, ומשם לרדת לעמדות של המצרים. טוב, אז המצרים לא עשו לנו את החיים קלים, ותכף הכוח הראשון שירד, למה הפעילו אותי? אני הייתי הרי כוח עתודה. הכוח הראשון שירד הסתבך קצת, ולכן מיד הוחלט להפעיל אותי, ואכן זה לא היה קל. אנחנו לא עלינו על מוצבים ריקים, המוצבים האלה היו דפוסים על ידי כוחות מצריים, ויותר מזה, כל חייל מצרי ידע שאין לו לאן לברוח. או שהוא נלחם והורג אותי, או שאני הורג אותו. זה לא מצב שהוא יכול לקחת את הנעליים, להעמיס על הכתפיים, חולות, בורח לאן, אין לו לאן לברוח. אי קטן, או שהוא מנצח או שהוא מנוצח. ולשמחתי אמרתי, היה לנו קרבות פנים אל פנים, אבל ניצחנו, היו מספר פצועים, היה גם הרוג אחד. היה גם, כתוצאה מכל הפעולה הזאת, היה גם אירוע נוראי. חלק גדול מהציוד והתחמושת מחומרי הנפץ הומסו באילת, כן, הומסו באילת על מנת להגיע לשארם א-שייח, ומשם ניקח את כל הציוד הזה ונשמיד את כל מה שיש באי. אבל הציוד שהומס על הנחתת הזאת באילת, הייתה שם תקלה והכל התפוצץ, ונהרגו מספר לוחמים שם, בייחוד אני זוכר את שאול נגר שהיה קצין איתנו, וגם הוא נהרג שם. בסך הכל הפעולה הזאת הייתה פעולה מאוד טובה. עשינו בדיוק את מה שהיה נדרש לעשות, חזרנו חיים ומרוצים חזרה למולדת. אני למעשה סיימתי את תפקידי בב"ח והתמניתי להיות מג"ד של הגדוד שבו גדלתי, להיות מג"ד בגדוד 50. אולי זאת התקופה, אחת התקופות הטובות בחיי, בחיים הצבאיים שלי, כי למעשה מג"ד אתה מלך עם קצת מגבלות. בכל זאת יש מעליך מח"ט, אבל זה כבר לא מ"פ ומג"ד, אתם לא רואים אחד את השני כל יום, ויש לך עצמאות שלך, ואם אתה מסתדר איכשהו עם המח"ט והוא לא רודף אותך או מתעלל בך, אז יש לך חיים טובים, אתה מלך בגדוד. ואכן מבחינתי כך היה. זה היה לי סגל של קצינים מעולים, האווירה הייתה בלתי רגילה, עסקנו באימונים ופה ושם במבצעים. ואני אתאר לך מבצע אחד שאולי המבצע הקשה ביותר שעברתי. התקופה שאני מדבר איתך זה התקופה של פעילות מאוד אינטנסיבית כנגד המחבלים בלבנון. וכל יום שני וחמישי הייתה התקלות אחרת, הרוגים פה, הרוגים שם, ומדי פעם היו מבצעים פעולות לא בקו המגע, אלא יותר פנימה, ביירות, צידון. ואני מדבר על פעולה אחת
שהמשימה הייתה לפשוט על בסיס מחבלים במקום שנקרא ראס שק. זה למעשה אזור מצפון לצידון, והתוכנית הייתה שאני עם כוח של עוד איזה 60 לוחמים, נוחת מהים, מגיע לבסיס המחבלים, הורג את מי שישנו שם, חוזר חזרה לחוף הים, מתפנה חזרה עם ספינות חיל הים, חזרה לחיפה. זה היה פברואר 70 אני חושב, חורף. אז תסתכל, צריך להבין, חורף וים זה לא הולך ביחד. זה הולך ביחד אם אתה לא בים. אבל אם אתה בים זה כבר די קשה. אבל אנחנו, החלק הימי הוא תובלה, הוא לא מלחמה, אם הכל הולך כמו שצריך. בקיצור, אנחנו על ספינות חיל הים, מגיעים לאזור ההורדה, מורידים צירות הגומי, יורדים, נוחתים בשקט, מצליחים להתארגן על החוף, הסירות עם אנשי השייטת מתרחקות חזרה מהחוף, אבל אחת הסירות שהתרחקה קפץ לה המנוע, ומנוע שדוחף ספינה, הפרופלור שלו הוא בתוך המים, הוא מתגבר על המים ודוחף את המים, אבל אם במקרה הוא קופץ הוא משמיע רעש נוראי, ושם הייתה תקלה ומנוע אחד קפץ והשמיע רעש, אבל זה היה עדיין שאנחנו בשלב של הנחיתה, והתארגנו על החוף, התחלנו ללכת, לא הספקנו ללכת 100 מטר, חטפנו צרורות של ירי מאזור היעד שאליו אנחנו צריכים להגיע. ואני עם 3 פצועים מהירי הזה. ואני צריך להחליט מה אני עושה. ברור היה לי שללכת כפי שתכננתי, אין היגיון בזה, הם יודעים איפה אני והם מחכים, זה היה לאורך החוף, לא בא בחשבון. מה כן בא בחשבון? להיכנס תוך הפרדסים ולבוא אליהם מהחורנית בכלל. אבל אני יש לי 3 פצועים כבר. למה אני מספר לך את כל הסיפור? הרי אם הייתי מדווח אחורנית שזה המצב, ויושב אחורנית, יושב הרמטכ"ל, ואומר לעצמו, מה צריך להסתכן? הרי זה לא, הפעולה הזאת לא תכריע את ישראל להנה או להנה, אני יכול לחטוף עוד הרוגים, עוד זה שיחזרו. אז לרמטכ"ל לקבל את ההחלטה הזאת אישית, אין לו שם שום בעיה. אבל אני, איפה אני? אני עשיתי, נתנו לי פעולה, התחלתי את הפעולה, ירו עליי כמה כדורים, ואני נסוג. לא בא בחשבון. אני גם לא כל כך דיווחתי על מה קורה. אמרתי, אני עושה איגוף דרך הפרדסים. אז בוא אני אעצור רגע. אני מחזיק בידי ספר שכתב אותו אלישיב שמשי, ארדוף אויב ואשיגם, שהוא מדבר על יוזמה בשדה הקרב, ובספר הזה יש דוגמאות של כל מיני פעולות של קצינים, של מפקדים, שראויות לציון. ואני אקריא חלק קטן, שכפי שסיפרתי לך על המבצע הזה, אז בסיכום המבצע
שביח הקחצה רפאל איתן את יוזמתו של עמוס לתקוף את הבית האמריקאי במקום מדליה. רפול אמר שאם היה יודע לפני המבצע שהבית האמריקאי משמש את המחבלים, היה קובע אותו כיעד מספר 1. בפשיטה בלבנון גילה עמוס קור רוח, יוזמה ודבקות במשימה. פעמיים נקט מהלכים שהייתה להם משמעות על ביצוע המשימה. לראשונה, לאחר ההתקלות הראשונה באויב, היו לו כמה אפשרויות פעולה. להודיע למח"ט שאין טעם להמשיך במבצע, כיוון שהאויב כבר אינו מובטח ולכוח יש פצועים, ולכן המשך הביצוע עלול להחמיר את המצב. להמשיך לפי התוכנית חרף ההתקלות והנפגעים. עמוס בחר באפשרות השלישית, הוא נקט יוזמה והחליט להפתיע את האויב מכיוון תקיפה אחר, וזאת למרות הסיכונים של מהלך חדש עם 2 פצועים כבר בהתחלה. עמוס היה מפקד עם יוזמה שעודד חופש פעולה אצל מפקדי המשנה שלו, שסמכו עליו מאוד כפי שהם מעידים. מוטי רוזנברג שהיה מ"פ, עמוס היה נותן קווים מנחים ומאפשר לנו לפעול לפי הבנתנו. עודד אותנו ליטול יוזמה. אבי שמיט, זאת הייתה פעם ראשונה שיצאתי לפעולה עם עמוס. בהתקלות הראשונה הוא לקח סיכון, יזם מהלך מבטיח מתוך רצון לדבוק במשימה, וזה קנה אותי. חזי צפריר, בעקבות הפעולה הזאת הערכנו את עמוס עוד יותר כמפקד וכאדם. הוא פיקד על המבצע בקור רוח וגילה אומץ לב, יוזמה ודבקות במשימה, וזאת למרות תנאי הלחץ שהיה כבר עם ההתקלות בהתחלה. בקיצור, מה אני רוצה להגיד? זאת אחת הפעולות שאני יכול מצד אחד להתגאות בה, מצד שני לבוא ולומר עשיתי בדיוק את מה שהייתי מצפה מכל מפקד ברמה לעשות. חזרנו לגדוד אחרי הפשיטה המוצלחת הזאת, בסך הכל מרוצים, ואני זוכר רק בסיכום, אמרו לרפול, הוא היה קצחר, אמרו לו, תשמע, זה פעולה כזאת, מה, מגיע לו צל"ש לעמוס ירון. אז הוא אמר, הנחלאים האלה צריכים לעבוד קשה בשביל לקבל צל"ש. הוא רפול היה איש יוצא דופן, אבל נסלח לו הפעם. בקיצור, סיימתי את תפקידי כמג"ד, הלך לי טוב כמג"ד, הייתי מג"ד טוב. אני אולי אראה לך עוד משהו. סיימתי את תפקידי כמג"ד, והתמניתי להיות סמח"ט בחטיבה, סגן מפקד חטיבה 35. אני מדבר איתך על שנת 1972, בסך הכל התקופה, עד זאת התקופה בין 6 הימים ל-73, עדיין מלחמת ההתשה ממשיכה, לא מלחמת ההתשה אלא הפעילות מול המחבלים, הכל ממשיך כפי שהיה. פעילות בדרום לבנון מה שנקרא. כן, ומדי פעם היו אירועים כאלה ואחרים, מעלות, הקאנטרי, וכל פעם אחרי פעולה רצינית כזאת של המחבלים, צה"ל היה נוקט כתגובה במבצע כזה או אחר, והשיטה הייתה שהיו מטילים כל פעם מבצע על גדוד זה או אחר, מדי פעם גם מפקד החטיבה והייתי סמח"ט, אז גם הייתי לוקח משימה
שאני המפקד שלה. כלומר, בתפקידי כסמח"ט 35, מדי פעם שהיו מטילים משימות, אז הייתי גם לוקח משימה והייתי מפקד עליה. אני זוכר, הגיע לתכנון לחטיבה, המח"ט היה אז עוזי יאירי, זיכרונו לברכה, הגיעו שתי משימות. משימה אחת, להרוג את מפקדי המחבלים בביירות, ופעולה שנייה, להשמיד מתקן לייצור נשק באזור צידון. כשאמרו לי המשימה הזאת של ביירות, אמרתי, אני הכרתי גם את האופי של האישורים. אמרתי, עם המוסד, זה דמיוני, אני לא מאמין שיאשרו את זה בכלל. אז אני והמח"ט החלטנו כל אחד מי יקבל מה. אז אמרתי על המח"ט, שמע, אני לוקח את צידון. זה התבצע, מחבלים וזה. ביירות נשמע לי יותר מדי דמיוני. והסוף ידוע. היה גם ביירות וגם המשימה שלי, וזאת אחת הדוגמאות למשימה שיצאתי אליה. השמדנו בסיס מחבלים באזור צידון, חזרנו בלי נפגעים, הכל היה תקין. אתה יכול להיכנס קצת לפרטי הקרב הזה? פה ההגעה הייתה כפי שסיפרתי לכם מקודם, על המבצע שירדנו בסירות. גם פה ירדנו בסירות גומי לעבר החוף. ירדנו, הסירות חזרו אחורנית, המתנו, צפינו על השטח, התחלתי בהליכה, הגענו לאזור היעד, הסתערנו על שני המבנים האלה. אני לא זוכר, לי לא היה פצוע, אבל נדמה לי שהמחבלים ברחו ואחד או שניים מהם נהרגו, ועכשיו בסיום הפעולה צריך להכין את כל המבנה הזה לפיצוץ. טוב, לקחנו איתנו חומר נפץ, הכל תקין, מניחים את חומר הנפץ, ומי שיודע, זה בסופו של דבר מגיע איזה פתיל רועם, ועל הפתיל רועם שמים פתיל ביטחון עם מצת, וצריך למשוך ולהפעיל את כל המטען הזה. טוב, היו לי חבלנים, הם ארגנו את הכל, שלחתי את הכוח מיד אחורנית כי זה מסוכן מהפיצוץ שאף אחד לא זה, ונשארתי עם קצין החבלה שהוא צריך למעשה למשוך את המצת ולהפעיל את כל הדבר הזה. טוב, אני אומר לו תמשוך, מושך, אנחנו הולכים אחורה, שוכבים, מחכים לפיצוץ, אין פיצוץ. אבל אני תיארתי לי כבר מה קרה, אומר לו ותקשו, משך את הכל וזה לא הגיע לפתיל הרועם. אמרתי לו, חוזרים חזרה, לא, וזה, ואיך, שום דבר. אנחנו לא הגענו עד להנה בשביל לחזור חזרה, ולא היה פיצוץ. טוב, חזרנו כמובן, הוא משך את הכל, סידרנו את זה חזרה, משכנו, הכל עלה לשמיים. חזרנו חזרה, ובאותו לילה הייתה פשיטה גם בביירות, והכבוד נפל בחלקו של ליפקין וברק, אבל אני מפרגן להם, שניהם חברים טובים שלי, אחד זיכרונו לברכה, אחד שיזכה עוד לחיים ארוכים. איך קראו למבצע? מה? איך קראו למבצע? אביב נעורים. כן, זה היה מבצע אביב נעורים, שחלקו היה בביירות, החלק העיקרי למעשה, וחלקו היה בצידון איפה שאני הייתי. כן, טוב, אנחנו למעשה מגיעים, השנה היא 73, אני מסיים את תפקידי כסמח"ט, ואז מציעים לי לנסוע לארצות הברית,
למרינס, לקורס בכיר לפיקוד ומטה. אני שמח על ההצעה, ויחד עם כל המשפחה נוסעים, מגיעים לארצות הברית, מדהים, מגיעים למחנה צבאי דרומית לוושינגטון, הכל ירוק, הכל שקט, הכל נעים, מקבלים בית. הייתי אז עם 2 ילדים, ילדה בת 10 וילד בן 7. חיים יפים, הכל ירוק. מאוד נהנינו בהתחלה, אם כי אשתי היה קשה לה בהתחלה להתרגל, אבל כבר התרגלה. והופה, אחרי שכבר התרגלנו, מגיע אוקטובר ומגיע הטלפון שהתחילה מלחמת יום הכיפורים. זה בומבה, אני לא מדבר על מה שקרה פה מבחינת הבומבות שאנשים חשבו בראש. אבל בכל זאת אני הולך לחלקת אלוהים הקטנה שלי ואני אומר וואלה זה מכה בראש, מה אני אעשה עכשיו? אני לא יכול להישאר פה, אני חוזר לארץ ומה אני עושה עם אשתי ו2 ילדים קטנים? למזלי לאשתי היה בן דוד בבולטימור, לא רחוק מוושינגטון. הוא הסכים, שלחתי את אשתי עם 2 ילדים, תהיו פה, אני חוזר ואני אחזור. זה שאני חוזר הייתי בטוח, זה שאני אחזור ככה. לא חשוב, חזרתי, הצטרפתי לחטיבה 35, אבל לפני זה תפס אותי במטה הכללי מנו שקד שהיה קצחר, והטיל עליי משימה מיד. הוא אומר, לך תארגן כוח, חלקו קיים, ברמלה מחכים לך, ואתה צריך לקחת 2 תותחים 105 מילימטר. אתם תרדו במסוקים בג'בל עתקה, תראו על המצרים מאחורנית, תתפנו ותחזרו. נו, אני חוזר, אני הולך לנוסע לרמלה, מארגן את הכוח, מתאמנים, עושים, וטסים למשימה. נוחתים עם 2 אסורים על הג'בל למעלה, בחושך, כשכל הבקעה שם למטה, כולה פרוסים הארטילריה ומפקדות של המצרים. והג'בל למעלה, איפה שאנחנו נחתנו, ריק, לא היו שם כוחות. ירדנו, הוצאנו את התותחים מהמסוקים, והתחלנו להפגיז, הפגזנו, גמרנו את התחמושת, קראתי למסוקים לבוא ולפנות אותנו. אני מדבר לך כבר, השעה היא 4-5 לפנות בוקר. המסוקים מגיעים, כל ההר מלא ענן. ההר מכוסה בענן. ואז אני מדבר עם הטייסים, אני אומר להם, אני למעלה, הכל מכוסה, אבל אני יכול לכוון אתכם. אני על הפסגה, ואם אני אומר לכם תרדו אין כלום, אני הכי גבוה. בסדר, היה שם טייס בשם יובל אפרת, זיכרונו לברכה, קיבל ציון לשבח על הנחיתה הזאת, נחת בעננים, אני בקשר, תרד, נגע בקרקע. העמסנו את עצמנו על המסוקים, גם ירד המסוק השני והתפנינו. זאת הייתה הפתיחה שלי במלחמת יום הכיפורים. משם הצטרפתי לחטיבה 35, חטיבת הצנחנים, שהייתי סמח"ט שם קודם. והמח"ט זה אותו מח"ט, עוזי יאירי, והסגן זה אמנון ליפקין, שהחליף אותי. אבל נתנו לי פה ושם משימות, בהתחלה הייתי באזור רץ סודר, הרגנו שם קומנדו מצרי,
רדפנו אחרי חלקים של הצבא המצרי, ומצאתי את עצמי באזור התעלה כבר אחרי שחצו אותה, והצטרפתי לחטיבה בכל מיני משימות שהיו שם באזור תעלת סואץ, אזור אסמאעיליה. פשיטות פה, ירי פה, לא משהו שחייב איזשהו מאמץ. אבל כשראיתי שהעניין נמשך ואין פה שום צורך בשהות שלי כאן, ביקשתי לבדוק, אני יכול לחזור חזרה למשפחה שלי? אמרו לי כן, קח את עצמך עשה, תחזור חזרה לארצות הברית. אכן, לקחתי את עצמי, חזרתי לארצות הברית, משמר כבוד גדול חיכה לי אצל האמריקאים, מחיאות כפיים, הגיבור חזר, בסדר. סיימנו את השנה, היה לי הנאה גדולה. מה עשיתי? אני תמיד חלמתי לטוס, להיות טייס. בבסיס הזה, בקוונטיקו, בכל בסיס גדול אמריקאי, יש כזה קלוב תעופה לטייסים חובבים. אתה יכול להירשם לקורס, עולה לך שעת טיסה כמה דולרים, יכולתי לעמוד בזה. נרשמתי לקורס, הייתה לי מדריכה, טייסת, והתחלתי ללמוד לטוס. אחרי 6 שעות אני חושב שאני טס, יום אחד אני יוצא לטיסה איתה, חוזרים חזרה, אומרת תעצור, אני יוצר, יורדת מהמטוס, אומרת עכשיו לך תמרי לבד. טוב, היה בסך הכל, היה כיף גדול, המראתי, חזרתי, היה לי ביטחון. עשיתי כמה פעמים, כל פעם הייתי בא לטוס, פעם עם המדריכה, פעם לבד. יום אחד באתי לטוס, והיה בערך 80 מייל דרום על הבסיס שלנו, היה מסלול דשא, ששם יכולת להתאמן, זה נקרא touch and go. אתה נוחת, אבל מיד ממריא, נוחת, אתה מתאמן בנחיתה והמראה. טוב, יום אחד אני עושה את המסלול הזה, מתחיל לחזור חזרה, פתאום באזור וושינגטון ידוע שמזג האוויר משתנה שם בדקות. פתאום אני מוצא את עצמי מול חזית, והופ, אני בתוך ענן, לא רואה כלום, לא יודע איפה השמיים, איפה הארץ, מסתכל רק על המכשירים של המטוס, והם אומרים לי בדיוק מה מצבי, אבל אני מתחיל לשקשק, והרגליים מתחילות לרעוד, ואני לא יודע מה יקרה. לא נעים, לא נעים. עד הרגע הזה אני משקשק, שאני נזכר בזה. טוב, אבל אני איכשהו שומר כיוון צפונה לכיוון קוונטיקו. פתאום אני רואה חור בענן. חור. כמו F-16, ירדתי לתוך החור. ואז אני רואה איפה אני נמצא. אני לא יודע איפה אני נמצא, אבל אני רואה שמיים, אני רואה ארץ, אני רואה אדמה, מסתובב, רואה מסלול נחיתה. לא יודע איפה אני בכלל. מסתובב, נוחת על המסלול. אחרי כמה דקות בא אליי איזה טנדר של חיל האוויר, אומר, והייתי עם מדים, פה לוטננט קולנל, סגן אלוף. אז בא אליי איזה סמל עם טנדר, מה זה? אני אומר לו, חטפתי כאב ראש, אני לא יכולתי, אני בדרך לקוונטיקו. בקיצור, מערכתי איתו את העניין, הבנתי איפה אני נמצא, עליתי, נחתתי. תשמע, אני לא אשכח את זה כל חיי, זה לא יאומן מה אתה מרגיש. בקיצור, יש דבר אחד שאני מצטער שלא עשיתי
בקוונטיקו, הייתה לי אפשרות ללמוד גולף, ולא למדתי. התעסקתי בטניס. למה אני מספר לך את זה? למה אני היום כבר בן 86, ואין לי מה לעשות עם הזמן הפנוי. אני יושב איתך עכשיו ומספר סיפורים. אם לא הייתי יושב איתך ומספר סיפורים, מה הייתי עושה? יושב, קורא פה, קורא שם. אין לי מה לעשות. הולך פעמיים בשבוע, משחק טניס. בסדר. הולך פעם להרצאה. בקיצור, זה לא זה. ואני חוזר לגולף. וגולף זה הובי שמבזבז לך הכי טוב את הזמן. אתה עולה למגרש, משחק 3-4 שעות. גם נהנה, גם עובר הזמן, גם קצת מתעייף. שלום על ישראל. הובי לפנסיונרים. כן, ולא למדתי גולף. אבל מילא, לא נורא, לא נורא. בגלגול הבא. עמוס, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה בסיפור, אתה מגיע למלחמת יום כיפור מהקורס בארצות הברית, משתתף בכמה מבצעים, אבל בראייה לאחור, ספר לי קצת, איך אתה רואה את מלחמת יום כיפור? תשמע, פה ברור שהאירוע הראשון או המרכזי שמנסים להסתכל על מלחמת יום כיפור זה כל מה שקשור להתראה והאם הולכת להיות מלחמה או לא. עכשיו, אנחנו גם אחרי השביעי לאוקטובר שקרה לנו פה. כלומר, יש לנו בעיה של, אני מגדיר אותה, של מעין ביטחון מופרז, מעין אי לקיחה ברצינות את מה שאתה רואה מול עיניך. אתה, אני לא רוצה להגיד מזלזל, אבל זה לא נראה לך תמיד, אלה שמולך, הם לא נראים לך, זה לא נראה לך רציני. זה לא נראה לך רציני מהרבה סיבות, בין השאר גם כי מי עומד מולך, מה, הם יכולים לעשות לנו את מה שהם עושים. ובשני המקרים, גם במלחמת יום כיפור וגם עכשיו באוקטובר, מה שקרה לנו, זה תוצאה של ביטחון עצמי מופרז, זה תוצאה של בכל אופן, אני הרבה יותר טוב מהם, והם לא יוכלו לעשות לי מהלכים כאלה. למה זה קורה לנו? אפשר לעשות ניתוחים שלמים. בין השאר, גם למשמעת יש איזשהו חלק בעניין הזה. גם ללקיחת דברים ברצינות או זלזול יש בעניין הזה. ואנחנו קצת לוקים בחסר בכל מה שקורה לקחת דברים ברצינות. אלא אנחנו, לפעמים יש לנו נטייה לזלזל. גם בגלל מי הם אלה שעומדים מולנו. אנחנו חושבים שאנחנו כל כך טובים בסדרי גודל כזה שהאפשרות שלהם להשפיע ולבצע מהלכים כאלה שאנחנו לא נדע אותם ולא נוכל לעמוד בפניהם, סיכוי שהם יקרו הוא קטן מאוד. אז מה שקרה לנו ביום כיפור זה חלק מזה זה העניין הזה, חלק זה תוצאה של מדיניות מסוימת שהייתה, שאין מה, הרי זה לא סוד, הרי היה פה משהו בין הדרג המדיני לדרג הצבאי, שהדרג הצבאי לא בדיוק לקח את העניין הזה בשיא הרצינות, וזה מדוע הדרג המדיני מתעקש שלא לגייס את המילואים.
אולי איזשהו הסכם, אני לא יודע, זה עוד לא נאמר אף פעם, אולי איזשהו הסכם מוסתר שהיה בין ישראל לקיסינג'ר, כן לתקוף לפני זה, לא, הרי לא סתם לא נתנו לצה"ל אפשרות לתקוף לפני התקיפה של המצרים. לא יודע. אבל גם מלחמת יום הכיפורים, ואני אומר לך עוד יותר מה שקרה לנו פה בשביעי לאוקטובר, זה דבר נורא. אבל השביעי לאוקטובר, לעומת מלחמת יום הכיפורים, במלחמת יום הכיפורים חוות דעתה של המערכת הצבאית הלקיחה בחשבון של מה שאומרת המערכת הצבאית שיחק, מה שאומרת לדרג המדיני, שיחק הרבה יותר ברצינות מה שקורה לנו היום. מה קורה לנו היום? וחלק מזה כיוון שראש הממשלה הוא כבר ראש ממשלה כל כך הרבה זמן. כשרמטכ"ל שהיה סרן או רב סרן, הוא כבר היה ראש ממשלה, אז הוא זוכר אותו מרב סרן. הוא לא התחיל אותו כרב אלוף. ויש איזו רתיעה מסוימת. וגם מסתכלים עליו כאילו הוא הבר סמכה, הוא עם הניסיון. הוא גם יש לו את הביטחון העצמי לבוא ולהורות ולא בדיוק לשמוע ולא בדיוק להאזין. כלומר, זה שני הצדדים בבעיה. זה לא רק מסיבות אחרות צריך להחליף מנהיגים, תוך, כפי שהאמריקאים אומרים, שתי קדנציות זה הכל. למה הם המציאו את זה? סתם? הרי לפני שזה היו נשיאים של יותר זמן. למה הם המציאו את זה? כי הם הבינו שמעבר לשתי תקופות, הבעיות, אמנם לנשיא יש כבר יותר ניסיון, אולי זה יותר טוב, לא, אבל זה מביא איתו גם דברים אחרים שהם לא טובים. הוא כבר לא שומע את מה שאומרים לו. אני רוצה להחזיר אותך בכל זאת למלחמת יום כיפור. לדעתך, איך הסתיימה המלחמה בניצחון שלנו, לא רק הצבאי, הצד המדיני, בכללותו, איך הסתיימה מלחמת יום כיפור? מבחינתי, מלחמת יום הכיפורים הסתיימה בשלום עם מצרים. זה הסיום של מלחמת יום הכיפורים. שני הצדדים הבינו שהדרך להמשיך לשרוד זה לא דרך המלחמות, זה אלא דרך השלום. עכשיו, זה לא שהם התאהבו אחד בשני. יש שנאה גדולה בין המנהיגות המצרית למנהיגות הישראלית היום. חלק זה לדעתי בגלל המנהיגות של היום פה, בצד שלנו. כי אנחנו לא אני לא רוצה להיכנס כרגע לעניין הזה הפוליטי. אבל יום הכיפורים בסופו של דבר לדעתי הביאה את שני הצדדים למסקנה, אנחנו בכוח צבאי לא נשיג כלום. רק נשלם, לא נשיג כלום. וזה הדבר הכי טוב שקרה לנו מהדברים הנוראים שקרו ביום כיפור. שילמנו הרבה מאוד. ומבחינה צבאית? מבחינה צבאית צה"ל הוכיח את עצמו ב100%. אחרי מצד אחד ביזיון גדול של ההתחלה, שפה זה הכל היה ביזיון, אבל מצד שני לקום מהביזיון הזה ולהגיע לניצחון כפי שהגענו אליו, צלש. חזרתי מארצות הברית, אני מדבר איתך על אוגוסט 74, והתמניתי להיות מח"ט חטיבת צנחנים מילואים
זה חטיבה שלמעשה אני הקמתי אותה. איזה חטיבה? 525, זו חטיבה שיושבת במשמר הנגב. ישבה, היום היא כבר יושבת במקום אחר, אבל לא חשוב. עד אז הייתה רק חטיבת צנחנים מילואים אחת. וראו חלק גדול מהלקחים של יום כיפור היה חוסר בחטיבות חי"ר. ואז הוחלט להקים עוד חטיבת צנחנים מילואים, ואני הקמתי אותה, חטיבה 525. היה לי סיפוק גדול, הנאה גדולה בעבודה ולהקים חטיבה. הייתי שם במשך 2 מח"ט, והקמתי חטיבה לתפארת. עד היום החטיבה הזאת הוכיחה את עצמה לעילא ולעילא, ואני זוכר את זה לטובה, 2 שהייתה עשייה גדולה. ומשם מוניתי להיות מח"ט 35, חטיבת הצנחנים הסדירה. אני מדבר איתך על שנים 75, 76, שבסך הכל הגבולות שקטים. למעשה, אז בתקופה ההיא התחילה ההתעוררות של המחבלים ברצועת עזה. לא רק אז, גם קודם, אבל התעסוקות היו שם וברמת הגולן. ואנחנו, הסידור היה שבתקופה ההיא היינו 3 חודשים בתעסוקה בקו, בדרך כלל ברמת הגולן, 3 חודשים אימון. 3 חודשים בקו, 3 חודשים אימון. ככה זה היה הסידור. ומצאתי את עצמי פעמיים בתעסוקה ארוכה ברמת הגולן ובאימונים. אני חוזר לנושא של האימונים, כי פה קרה לי משהו מאוד מהותי שהשפיע עליי לכל אורך חיי עד היום הזה. והאירוע הוא, סיימנו אימון מרוכז, והסיום של האימון היה תרגיל חטיבתי. התרגיל היה בבקעת הירדן. ובתרגיל היינו צריכים להיות מוטסים על ידי מסוקים, והתחלנו בתרגיל, והמטוסים הטיסו את כל החטיבה. נשאר מסוק אחרון שהמריא והתרסק. ופה נהרגו נ"ד 54 לוחמים, 44 צנחנים ו10 אנשי צוות אוויר. וזה היה אירוע שהולך איתי עד היום. אבל איפה הייתה נקודת השיא באירוע הזה? אני כבר בזמן הזה של ההתרסקות, כבר הייתי עם כל החטיבה בנקודה שבה נחתנו, ונשאר רק המסוק האחרון להביא את הכוח. והמתנו למסוק האחרון והוא התרסק, ואז בדקתי האם אני יכול לעשות משהו, האם צריך לשלוח כוח לחילוץ. אמרו לי אין מה לחלץ, אין את מי לחלץ, ולא אמרו לי מה לעשות, אבל כי זה היו פקודים שלי, הם לא אמרו לי מה לעשות, הם אמרו לי רק שאין להם שום צורך ואז התיישבתי עם עצמי, הבקר שלי, השופט שלי היה אמנון ליפקין שחק. התיישבתי והתלבטתי מה לעשות. ואז אני שואל את אמנון, מה דעתך? הוא אומר לי, עזוב אותי, מה שתחליט, אני אחריך. ההתלבטות הייתה אם להמשיך את התרגיל או לא? כן.
התלבטתי מה לעשות, כלומר, האם להמשיך את התרגיל או לעצור וללכת למעל וכו'. ואז מהר מאוד הגעתי למסקנה, אין לי מה לעצור את התרגיל. אם אני עוצר את התרגיל, הרי הלוויות לא בעוד שעתיים. זה סיפור שיקח לפחות יומיים. מה אני עושה בינתיים? כולם יושבים באוהלים ובוכים אחד על השני? לא, אני ממשיך בתרגיל. ולא בגלל הסיפור הזה של המשימה הקודמת לכל. לא זה היה השיקול. השיקול היה, המרכזי היה איך לצאת מהבור הזה שנפלנו אליו. גם משימה צריך לבצע, אבל לא איך לצאת מהבור הזה שנפלנו אליו, שמסוק שלם הלך וכל כך הרבה אנשים נהרגו. ואמרתי, ממשיכים בתרגיל, לפחות שאנשים יהיה להם, לא יצטרכו לחשוב רק על ההרוגים, אלא גם עוד משהו. הרי אם היינו מפסיקים, על מה היו חושבים? רק על זה. למעשה אמרת לעצמך, אם אני מפרש אותך נכון, הטיפול הפסיכולוגי הטוב ביותר באותו רגע זה להמשיך בתרגיל. נכון מאוד, כן. והמשכתי. למה אני מספר לך את כל הסיפור? מעבר שזה חלק מחיי. הייתה ביקורת קשה מאוד עליי בעניין הזה. של מי? של המשפחות. והביקורת הזאת החזיקה מעמד 40 שנה. הם לא רצו לשמוע ממני. בהתחלה הם לא היו מוכנים שאני אבוא להזכרות. תשמע, זה אחד הדברים שהרגו אותי לחלוטין. כשהייתי מנכ"ל משרד הביטחון גם יכולתי הרבה דברים לסייע, אבל הם לא רצו לפנות אליי. בשנת ה-40 ביקשתי לדבר, לא היו מוכנים. לקח עוד 5 שנים, ובסוף גם לא כולם, אבל הצלחתי לשכנע איכשהו ב-45 ב-40 שיתנו לי לדבר. ואז נשאתי נאום וקצת הוקל לי. טוב, אני כל שנה בהזכרה הזאת. עכשיו אנחנו הולכים לשנת ה-50. והפעם גם ביקשתי לדבר, אני לא מראה שתהיה בעיה. תשמע, זה אסון שיושב עליך. אתה לא אחראי ישירות עליו, זה לא אתה, אבל זה חיילים שלך, זה אירוע שלך, זה דבר שמאוד השפיע עליי, ועד היום כל מה שאני יכול לעשות לטובה אני עושה. היו לי הרבה שיחות עם הורים של חללים. זהו, זה מה שאני יכול להגיד. אם היה איזה אירוע מרכזי בתפקיד שלי כמח"ט 35, אז זה היה האירוע הזה. לאחר אסון הנ"ד, המשכתי עוד איזושהי תקופה להיות מח"ט. ברור שכל התקופה בהמשך שלי כמח"ט, האסון העיב על כל המצב של החטיבה, אבל לאט לאט הצלחנו להתגבר. אני סיימתי את תפקידי כמח"ט, ומי שהחליף אותי זה חברי אמנון ליפקין-שחק, זיכרונו לברכה, ואני התמניתי לתפקיד בכיר במטה הכללי, עוזר ראש מחלקת המבצעים במטכ"ל. מי שהיה מפקדי באותו זמן היה אמיר דרורי, זיכרונו לברכה,
מערכת היחסים בינינו הייתה מערכת יחסים נהדרת. אמיר, זיכרונו לברכה, היה גם מפקדי במלחמת שלום הגליל, ומאוד מאוד הערכתי אותו. הוא היה איש יוצא דופן, והתפקיד גם היה תפקיד די אתגרי, כי זה מטה כללי ומבצעים ואירועים שבהם למעשה מה שנבחן זה הראש ולא הרגליים. סיימתי את התפקיד הזה, ואז התמניתי, או למעשה עוד פעם מינו אותי להקים אוגדה חדשה. קיבלתי דרגת תת אלוף והתמניתי למפקד אוגדה בפיקוד המרכז, אוגדה שהמשימה שלה הייתה ההגנה על בקעת הירדן. ולמעשה איזה אוגדה? מה מספר האוגדה? אוגדה 70. ולמעשה היה לי מינוי משנה, כי היה שם סגן באוגדה, ואני הלכתי ללימודים במכללה לביטחון לאומי. טוב, המכללה לביטחון לאומי זאת הייתה שנה בלתי רגילה. זה כבר לא קורס צבאי במלוא מובן המילה, עם המשמעת ועם הציונים ועם התחרות, אלא אנשים יותר מבוגרים שעברו כבר מספיק, וכל אחד יכול לומר מה שבא לו, אם זה דבר שטות או אם זה דבר חוכמה, הכל בסדר שם. הייתה שנה בלתי רגילה. אני מדבר איתך על שנת 80. ומאוד נהניתי בשנה הזאת, גם סיימתי תואר באוניברסיטה, והשאלה הייתה מה אני עושה בהמשך. האם אני רואה שיש לי מה להמשיך בצה"ל, האם יש לי עוד עתיד? הבנתי שכן. ואז הרמטכ"ל היה כבר אפול, רפאל איתן, וברור, הוא הכיר אותי מצוין, והוא הציע לי לבוא להיות ראש מחלקת מבצעים במטה הכללי. אני מזכיר לכם ששנתיים קודם הייתי עוזר ראש מחלקת מבצעים, ועכשיו הוא הציע לי להיות ראש מחלקת מבצעים במטה הכללי, שזה תפקיד מאוד בכיר, אולי התפקיד הכי בכיר אז. היום שינו את זה, כבר הוסיפו אלוף, ולא נכנס לזה, אבל אז זה היה אולי התפקיד הכי בכיר של תת אלוף. רמ"ח מבצעים. נכון. והתקופה הייתה תקופה מאוד מעניינת. למה מאוד מעניינת? הייתה תקופה של תקיפת הכור העיראקי. הייתה תקופה של מבצעים רבים בלבנון. הייתה תקופה מבחינה פוליטית שהתחלף שר הביטחון, שבגין שלח את עזר ויצמן, והוא בעצמו נהיה שר ביטחון וראש ממשלה, בגין. ואני זוכר את הפגישות, הרי מבצע צבאי שעובר את קו הגבול מחייב אישור של ראש ממשלה ושר ביטחון, או שר ביטחון וראש ממשלה. ומי שמציג את המבצעים לשר הביטחון ולראש הממשלה זה ראש מחלקת המבצעים. במקרה זה הייתי אני. ובגין פיטר את ויצמן, והוא נהיה גם שר ביטחון וגם ראש ממשלה. וזאת הייתה ההזדמנות שלי להכיר את האיש הזה. איך להכיר? כל יום חמישי הייתי נפגש איתו, היה גם שר ביטחון. וכל מבצע שעובר את הגבול מחייב אישור של שר ביטחון וראש ממשלה. כך שכל שבוע הייתי פוגש אותו. למה אני מספר את הסיפור? מעבר לזה שזה חלק מההיסטוריה שלי וגם למדתי הרבה, הצלחתי להכיר, זו הייתה תקופה של איזה חצי שנה. ובחצי שנה אם אתה נפגש עם מישהו כל יום חמישי, אתה מצליח להכיר אותו.
והוא עשה עליי רושם בלתי רגיל. יום אחד אני בא לאבא שלי לארוחת ערב ביום שישי, ואני מספר לו מה קורה וזה וזה וזה, ואני אומר לו, תשמע אבא, אני כל יום חמישי רואה את בגין, ואני אומר לך, זה לא מה שהיית מספר לי. ואיש בלתי רגיל, לא מתלהם, לא זה, לא פה, התחיל לצרוח עליי, מי זה בגין, הפשיסט הזה, והזה, והפה והשם. אמרתי לו, נו טוב, מה, זקן בין 85-90, אני יכול לשנות לו את הדעה? אז זה קוריוז, אבל הייתה לי הכרה טובה איתו, וזה עזר לי בהמשך, אני אגיע לזה בהמשך הקריירה שלי, אבל הייתה לי כתוצאה מההיכרות עם בגין, גם היכרות יותר טובה עם העוזרים שלו, עם יחיאל קדישי, ועם המזכירה שלו, ציפורה קלמנובסקי, אני חושב, אולי אני לא מדייק. עד כמה הוא היה מעורב בפרטים, בגין? הוא לא היה מעורב בפרטים, גם לא היה נכון לערב אותו בפרטים. הוא היה מסתכל על העניינים מלמעלה, ולמעשה זה די נכון. אני רוצה להגיד לך רק שהתקופה הזאת הייתה מלאת אתגרים. פעם אחת זה כל מה שקשור למדיניות מול הנוצרים בלבנון. הקשר שלנו עם בשיר ג'ומייל ועם כל הערבה הזאת של הנוצרים היה מאוד אינטנסיבי. הוא היה צריך לגבש מדיניות, והמדיניות שלו הייתה עוזרים למיעוט. הנוצרים הם המיעוט, אנחנו עוזרים להם. הייתי בביירות מספר פעמים עוד לפני המלחמה. הדבר השני שהיה בתקופה הזאת זה השמדת הכור העיראקי על ידי חיל האוויר הישראלי. וזאת הייתה החלטה מנהיגותית מדרגה עליונה של מנחם בגין, וזה לזכותו. הוא לא היה, זה לא היה רוב מוחלט, היו ויכוחים על זה. לא כולם אמרו. אז אתה היית שותף לדיונים על השמדה? בוודאי, לכל הדיונים ברמה הכי גבוהה, או בממשלה או במטה הכללי, הייתי שותף כראש מחלקת מבצעים. אני יכול לספר לך קוריוז על העניין הזה, שהרי ההתקפה על הכור נדחתה, סוכם על תאריך מסוים, וזה נדחה. למה זה נדחה? כי הייתה הדלפה. מישהו הדליף לשמעון פרס, וביטלנו את העניין הזה. ואז אני זוכר איך התארגנו לפעם השנייה. הלכנו לבגין ורפול אמר, עמוס, רק אתה בא איתי, אף אחד לא בא. לא ראש אמ"ן, לא סגן רמטכ"ל, לא אלה מדליפים, אף אחד לא בא. לא חשוב, תכף אני אגיד לך מה עניתי. אף אחד לא בא. נסענו לירושלים, אני זוכר, אני ורפול ועברי, מפקד חיל אוויר, לבגין. ואז הוחלט מתי אנחנו הולכים באמת לעשות את זה. ויוצאים מהזה, אני אומר לו, שמע, אני חייב לעדכן את ראש אמ"ן, את סגן הרמטכ"ל, קוטי. שמעת מה אמרת לך? אתה לא אומר אף מילה. טוב, הבנתי. לא חשוב. חזרנו חזרה לתל אביב, התקנתי את קוטי, ויצא המבצע. אז זה התקופה שלי, כלומר שני דברים. א', הקשר בלבנון, הייתי שם כמה פעמים בשיחות עם הנוצרים, ותקיפת הכור העיראקי, זה היה ההיילייט בתקופה שלי כראש מחלקת מבצעים. אני זוכר בתדריך לטייסים שטסו לעיראק, רפול אמר להם, אם צריך לדבר משהו תדברו, אל תשתקו, אני לא מוכן שיענו אתכם.
רפול אמר. כי צריך לזכור, זה אחרי התיאורים הזוועתיים של טייסים שנפלו במלחמת יום הכיפורים. אז אני זוכר את האירוע הזה. והוא אמר להם עוד, תיקחו כמה תמרים, שימו בכיסים. כן, הוא היה, אני לא רוצה להגיד איש מיוחד, אבל היה טיפוס, רפול. ובסך הכל מאוד הייתה הערכה הדדית בינינו, היינו ביחסים מצוינים, היה לי מאוד נוח איתו. עמוס, אתה רמ"ח מבצעים, רפול הרמטכ"ל, מתכננים את תקיפת הכור העיראקי, אנחנו ב-81, בגין ניהל את העניינים גם מבחינה זאת שהוא שר ביטחון, או שהרגשתם איזשהו ריק כזה? תראה, מה אתה צריך מראש הממשלה במצב כזה? אתה צריך מראש הממשלה שיקול דעת שיבין מה הולכים לעשות. אתה לא צריך ממנו הבנה מי יעשה, איך יעשו, זה בדיוק העניין, אבל זה בדיוק העניין, שם צריך להיות שר הביטחון ואין שר ביטחון. אבל זה לא הדבר החשוב. הדבר החשוב בהחלטה זה האם לעשות או לא לעשות. כל השאר זה טכני. כל השאר זה טכני. האם מסוגלים או לא מסוגלים זה דברים אחרים. זה אתה לא היינו צריכים אותו. מה שצריך אותו זה האם זה נכון לעשות את זה או לא נכון לעשות את זה. מה זאת אומרת, נניח, מה זאת אומרת לא נכון? אם הדרג הצבאי היה בא לראש הממשלה ואומר לו, שמע, לא בטוח שאנחנו יכולים להצליח. אז העניין עובר לראש הממשלה. אבל אם בא הדרג הצבאי לראש הממשלה ואומר לו, זה היעד, אנחנו מסוגלים להשמיד אותו, התוצאות תהיינה אולי מטוס אחד, 2 מטוסים ייפלו, אולי טייס אחד ייפול בשבי או 2 טייסים, זה מה שיקרה. היעד יושמד וזה יהיה. עכשיו, אתה ראש ממשלה, כל השאר זה אתה צריך להחליט. מה יגידו האמריקאים, מה יגיד העולם, מה יגיד זה, מה יגידו בתוך עם ישראל. אין ויכוח, מבחינה מדינית זה ראש הממשלה. זה הכל. אז לא, אתה לא צריך אותו בהבנת העניין המבצעי. זה לא... טוב, אני זוכר את התדריך, כפי שאמרתי לך מקודם, תדריך של רפול לטייסים, של תדריך של עברי, של מפקד חיל האוויר לטייסים, ויוצאים למבצע. בסך הכל המבצע ארך כמה שעות, זה לא דבר שאורך ימים, ואת התוצאות יודעים מיד. כך שזה הלך מהר מאוד, לא היה לנו זמן של כאבי בטן או מה יהיה או מה פה, מה שם. 2-3 הכל נגמר. זהו, הצלחה גדולה מאוד. אני לא זוכר שהיה איזה רעש עולמי סביב העניין הזה, נגמר. כלומר, מה שאני יכול להגיד לגבי האירוע הזה, זה הדבר מבחינתי היוצא דופן שעשה עליי רושם, זה לא החלק הצבאי, זה ההחלטה המדינית של בגין ללכת על זה. והאומץ המדיני, הפוליטי, כן לעשות את זה, כי היו מתנגדים. זה לא שכולם אמרו, היו מתנגדים, וזאת החלטה מאוד קשה, ואני מברך אותו על זה. עמוס, אני רוצה להודות לך על הדברים עד כאן, ונמשיך במפגש הבא. תודה.